נקודה שנשארת, מישהו פה טורח לציין רמי, ששמאלנים קיצוניים הם בוגדים, לפי הוויקיפדיה. איזה ויקיפדיה? של רמי. איזה ערך? אנשים שעושים נגד מולדתם. שמאלנים קיצוניים הם בוגדים? מסיבות כספיות הם בוגדים. מי ששמח על חרמות, מישהו שמח פה על החרם? תחת הערך ימני חיצוני. איך הבנת שמישהו פה, אנחנו כל כך נגד חרמות, לא, אנחנו כל כך נגד חרמות מכל סוג שהוא, אז דגיד ששמחנו על החרם, באמת. אתה יודע, אתה איש הכי לא מאחר שפגשתי. נכון. ואנחנו מאחרים לסיפור הבא. בסדר. שלום, מאי גולן. שלום, אורלי. את גם, צריך לומר, עומדת בראש רשימת העיר העברית שמתמודדת למועצת עיריית תל אביב, וגם פעילת שכונות, הכרנו אותך לא מעט במאבק מול המסתננים הפליטים. לידך יושב, אנחנו נקרא לך למד, כי החוק אוסר עלינו למעשה לחשוף את זהותך, בגלל שמדובר בילדה קטינה שהייתה מעורבת בסיפור שלך. אתה הגנת על הבת שלך, הצלחת ברגע האחרון להניס עובד זר, מסתנן, שניסה לתקוף אותה מינית, דקר גם את אשתך. קודם כל, מה שלום הילדה שלך? במסגרת מה שהיה עלול לקרות, ממש בסדר. היא מאוד חזקה ומתגברת ומקבלת את תורה. את כל הסיוע האפשרי, רק חשוב לי לתקן, לא להניס, לנטרל. לנטרל, אתה נתת לו מכות רצח, צריך לומר. כן. ניטרלת אותו. ולמרות שזה היה יכול להיגמר מבחינתו הרבה יותר חמור, אם אני הייתי זה שנכנס לחדר ויודע מה קורה, כשאני נתקלתי בו, לא ידעתי מה קורה. חשבת שהוא רק גנב. חשבתי שהוא בסך הכל פורץ פליט מסכן שבא רק לקחת אוכל. תגיד, מה שלום הבת שלך באמת? הבת? אני פה שאלתי קודם. לא, אני... אז אני כל כך... האימא שנתקרה די אנושות בבטן, החלימה גופנית לחלוטין, ונפשית נראה כאילו היא התעצמה מאוד. הילדים, זה לא רק הבת, שני הילדים הותקפו, שני הילדים עברו טראומה קשה, אבל הם גם מטופלים, והם גם מאוד איתנים ביסודם, אז הם מתאוששים לא רע, למרות שאני מודע לזה שההשלכות של הפגיעה הזאת יכולות להיות רבות שנים. הילדה בת 8 והילד? הילדה כבר בת 9 והילד בן 7. וכמה זמן עבר מאז האירוע? אם זה היה במרץ בערך, אז... עדיין טראומטי מאוד וטרי כל כך. והנה, מאי מפרסמת, עוד לפני שהסיפור פורסם בתקשורת, מפרסמת סיפור שלא הוגשה בו תלונה למשטרה, משום שאותה אישה לא רצתה, נכה שעוברת אונס על ידי פליט שנכנס אליה הביתה. קודם כל, למה היא לא רצתה להגיש תלונה? למה היא שותקת? את צריכה להבין, אני רק אקדים ואגיד שהמייל שלי והפלאפון שלי והפייסבוק שלי בשנה האחרונה מהווה כמעין מוקד 100. אני מקבלת עשרות פניות ודיווחים, תרתי משמע דיווחים, על מקרה אונס, מקרה פשע, מקרה אלימות. אני לא מדברת איך על מקרה שודים של פלאפון ואופניים, כמו ש... כן, בעקבות הפרסום שלך, המשטרה בדקה את ה... אז בעקבות הפרסום, המשטרה ידעה על זה, כי העובדת הסוציאלית דיווחה על המקרה, והמשטרה כבר הגיעה למקום. אוקיי. כי, גם כי האישה לא רוצה לדווח. ממה שאני הבנתי, האישה לא רוצה לדווח, היא הייתה בשוק מאוד קשה, במצב מאוד קשה. מבחינתי, מקרה כזה, למרות שהיה עליו צו איסור פרסום, וקיבלתי אותו ממש שעתיים אחרי שהוא קרה בלפנות בוקר למייל, היה צריך לפתוח אתמול את כל מהדורות החדשות בארץ. ואני אגיד לך למה. לא, אני לא מבינה למה צריך לחכות כדי שמקרה כל כך מזעזע כמו אונס, כזה קשה, באישה נכה מבוגרת בביתה, צריך להוציא רק אז את הנושא לכותרות. כי לא את כל מקרה אונס מפרסמים יקירתי, ורוב מקרה אונס לא מתבצעים על ידי מסתננים. אז אני יכולה להגיד לך שבדרום תל אביב ספציפית, ואני לא מדברת איתך על המקרים שאני מקבלת מאשדוד, מנתניה, מעכו, מצפת, מאילת, מרמת הגולן השבוע, אני מדברת נטו על דרום תל אביב, מקרי הפשע, אם אני אעדכן אותם, הם יעדכנו כל 5 דקות. שוב, אני לא מדברת על מקרים פשוטים. לא יכול להיות שרק כשיקרה מקרה כזה, זה יצא לתקשורת, ועזבי לתקשורת. לא יכול להיות שלא יטופל המצב שמתרחש בדרום תל אביב. אז תראו, הבאנו אתכם, ביקשנו שתגיעו בבוקר, כדי באמת לנסות לשמוע מה אתם מציעים. אתם, שאת, שמכירה את זה היטב, ואתה שחווית את זה על בשרך, את רצה למועצת העיר כדי לשנות מה? תראי, אני רצה ברשימה שנקראת העיר העברית, כדי להחזיר את העיר תל אביב, לכל תל אביב. איך? בעצם, איך? אני מאמינה שלא יכול להיות שישבו, בעיריית תל אביב במועצת תל אביב, אנשים שמנותקים ממה שקורה ברוב רובה של תל אביב וקשורים רק למה שקורה באביב. בסדר, זה ברור, שזה התרצה, מה עושים? אוקיי, אז אנחנו פעילי שכונות התאגדנו לרוץ למועצת תל אביב, לשנות את המצב. אני אגיד לך מה קורה, כשאנחנו באים היום בטענות לעיריית תל אביב, עיריית תל אביב אומרת, מה את רוצה? למה את באה אלינו בטענות? תפני לממשלה שלך. אז אני מאמינה שעיריית תל אביב, בתור ראש העיר שלנו, מה הפתרון? אני מגיעה לזה, אורלי, בתור העירייה שלנו, צריכה לגשר לממשלה. הפתרון הוא לאסוף את אותם מסתננים, קודם כל שהם לא יהיו בדרום תל אביב. מחנה פליטים?
ראשון. כמו בכל מדינה דמוקרטית מתוקנת, הם צריכים להיות במחנה פליטים עד שיסודר ויובהר מעמדם. הם לא יכולים, לא, אין כרגע הבדל בין כל המסתננים שיושבים בסערונים לבין אלה ש, שמסתובבים לנו בשכונות. אני מדברים, אתה בעמדה דומה? אני בהלם לאור העובדה ששמעת כאילו את מה היא מדברת בשמי. קודם כל, אני תומך לחלוטין במאבקה. שנית, בצורה שהתנסחה עכשיו, אני חותם על כל מילה שהיא אמרה. אני תומך לחלוטין בעובדה שקודם כל צריך לפנות אותם בצורה הומנית וידידותית ומתחשבת, אבל לפנות אותם. הם לא יכולים להיות בתוכנו, הם בטח ובטח שלא יכולים להיות נמצאים ומובעים ומתומדנים. מה עושים? אני מסכים איתך לגבי המסתננים, אין לי טיפת ויכוח בשניכם. אני גם הייתי... יש איזשהו הסימון... אין לתאר מה שקורה בדרום תל אביב, זאת מדינה אחרת. משהו חשוב הבנתי בעקבות המקרה שלי, דבר שלא ידעתי. אני עד לאותו מקרה, ונותרתי גם אובייקטיבי לאחר המקרה, עד לאותו מקרה התייחסתי אליהם כפי שהתייחסתי עד היום לאוכלוסיות המרתקות שהגיעו אלינו עד היום, לסינים, לרומנים, זה מבחינתי היה גן עדן תרבותי, תענוג היה להסתובב בנווה שאנן, המקולות, האוכל, נהדר. מעולם לא הרגשתי או הזדהיתי עם האג'נדה של אלי ישי, שהייתה לו איזה מין, הרגשתי תמיד שיש פה איזושהי מין עדיפה של הזר והשונה. אבל, ואני יודע שגם מאי, אני רואה בעיניים שלה, כי היא מרגישה כמוני, אבל עכשיו מדובר באוכלוסייה אחרת. הם הגיעו מתרבות שהיא שונה, ומסיטואציה מדינית והם פוליטית. והם בעיקר לא חוקיים, אני אשאול אתכם. לא מעניין אותי לא החוקיות. לא מעניין אותי לא החוקיות. אני רוצה להבין את זה. אני חיה מול הקהילה. צריך להבין, אני יש לי קשרים מאוד טובים עם הקהילה הפיליפינית, ואני עוזרת להמון נאנסות, מקרים מאוד קשים שאתם לא יודעים. אני נולדתי וגדלתי בתחנה המרכזית הישנה, גדלתי עם הקהילה הסינית, הפיליפינית, הנפלית, התאילנדית. אמרת עכשיו זה משהו אחר. זה משהו אחר, יש פחד וסכנה. אני רק רוצה לחדד. רק השנייה אחת ממשנה. מה עושים עם אותם אנשים המעטים? שהם כן פליטים. הם צריכים להישאר. אז זה לא רוצים אותם. אז זה הבעיה. עכשיו לא יכול להיות שאחרי 5-6 שנים של הגעה של מסתננים לפה, עכשיו אחרי שהם תדרכו, ואני אגיד את זה, תדרכו על ידי פעילי שמאל, שאומרים להם בדיוק מה להגיד ובדיוק מה לעשות מהאג'נדות הפרטיות שלהם, זה לא הוגן ולא צודק שכרגע מדינת ישראל תממן בירור של מי פליט ומי לא, כי ברור שכולם יודעים מה להגיד. זה לא... הדברים ברורים, כן. לטובת הוויכוח, אני מוכן להניח שכולם פליטים וכולם בסכנת חיים. בסדר. אז זה לא סיבה להעמיד אותנו בסכנת חיים. יטפלו בהם כפי שמטופל בפליטים. אין לנו, לאיש מאיתנו יש כוונה להזיק להם או להרע להם. להפך, רוצים לטפל בהם ולעזור להם. אבל לטפל בהם ולעזור להם זה לא להביא אותם לסיטואציה שבה לא תהיה להם ברירה אלא לשדוד. ועל הדרך לאנוס ילדות. חצי משפט קטן, רק להגיד שכולם אומרים שכל הפשעים שלהם מנוהלים מפשעי הישרדות, ואני רוצה להעביר את הבלוף הזה שזה לא נכון. כולם עובדים, כולם מנהלים עסקים. כולם עובדים, את מכלילה נורא, אבל אני חושבת שהנקודה שלך ברורה. זה לא יכול להיות על חשבון החיים שלכם. 15 טון מחולה ממטר על מטר של עסק שסגרו אותו. לא כולם עובדים, אם 50% מהם עובדים, אז כולם עובדים בכל הרי הארץ. אנחנו נעשה משפט אחד, אנחנו פעלנו המון למען ילדי העובדים הזרים. המאבק הזה שלכם הוא מאבק צודק ונכון, וכל מי שמבקר בדרום תל אביב מבין שזה הפכה להיות מדינה אחרת וחווים.